תראו, אחרי כל כך הרבה ימים בח'אן יונס, ברור שיהיה לנו ויכוחים בתוך הצוות. אתם שואלים מה הוויכוח הכי מרכזי? אז כרגע הוויכוח הכי מרכזי בתוך הצוות זה האם לצאת לפשיטות עם פליז או לא. מי שלא מכיר, אני אסביר, אתה רוצה לאיזושהי פשיטה ארוכה ככה וגשם וקור, רגע, אתה מביא פליז, אתה לא מביא פליז, כשהחרדה הגדולה כמובן זה שאתה תצא בלי פליז, כי לא רוצה שיהיה לך חם, פתאום יהיה גשם, תראה את החבר שלך מצטנף לו בפליז, נהנה מהחום בזמן שאתה רועד מקור. אפשר להתווכח על זה שעות לפני יציאה לפעילות. אבל אתם יודעים על מה לא התווכחנו בכלל מאז תחילת המילואים? על כל הוויכוחים ההרי גורל שהיו פה לפני השביעי באוקטובר. כן מהפכה, לא מהפכה, ככה, ככה. אני אפילו לא יודע להגיד מה היה לפני, מרוב שאני כמעט ולא זוכר את זה. חודשיים בח'אן יונס, 4 חודשי מילואים בסך הכל, והנושא הזה לא עלה אצלנו פעם אחת. נשבע לכם. למה הוא לא עלה? אני חושב שהמלחמה, אחד הדברים שהיא נותנת הכי חזק, זה פתאום פרופורציות. הוויכוחים שהיו נראים הרי גורל, אתה פתאום אומר, מה עשינו? על מה התווכחנו? אגב, לא רק פרופורציות בהיבט הלאומי, גם בהיבט האישי. אנשים מספרים איך מול בנות הזוג שלהם, איזה ויכוחים שהיו נראים להם מאוד משמעותיים וזה, ואומרים, אבל אני כל כך אוהב אותה, איך? אני כל כך מתגעגע אליה עכשיו. איך התווכחנו על השטות הזאת, אומרים עכשיו כשכל כך רחוקים. אז אני חושב שאם יש מתנה, שהמצב המאתגר שאנחנו נקלעים אליו, מתנה שקיבלנו, זה באמת הפרופורציות האלה. ואנחנו עוד רגע, היחידה שלנו יוצאת מח'אן יונס, את המתנה הזאת הייתי מאוד מאוד שמח שנצליח להביא לאזרחות. אני לפעמים יוצא, אנחנו יוצאים לאיזה יום יומיים הביתה, ואתה רואה אנשים, אתה אומר, וואו, תקשיבו, אנחנו לא, אנחנו בכלל לא מדברים את השפה הזאת. עכשיו, תראו, אני מעריך ממה שאני שומע שעוד פעם ימים מאתגרים בהיבט של כל מיני ויכוחים, יהיה לנו ימים מאתגרים. כן עסקה, לא עסקה, כמה, ככה. זה באמת ויכוח משמעותי, אני לא מזלזל בוויכוחים. אבל אני אומר, פרופורציות. תקשיבו, אנחנו פה בצוות, מהעיר, מהכפר, מהקיבוץ, מההתנחלות, מהפריפריה, מכל רחבי הארץ, מרגישים כמו אחים, מרגישים כמו משפחה, נעשה ויכוחים. אנחנו מבינים, יש קווי שבר, יש מחלוקות, אנחנו לא מטטאים אותם, אבל זה מחלוקות בתוך משפחה, בתוך עם שהוא משפחה שחי בכברת הארץ הזאת, וזה לא רק שאין לו לאן ללכת, אלא אנחנו גם באמת אוהבים אחד את השני. צריך להבין שכל צד בוויכוח, בסוף כולם רוצים שיהיה לנו פה טוב, כולם רוצים שהמקום הזה והעם הזה ימשיך ויסגשג לעוד שנים ארוכות, זה נקודת המוצא. זה הדבר שאותו אנחנו, המילואימניקים, הצוות שלי, הפלוגה שלי, הגדוד, החטיבה, כל המילואימניקים, זה מה שאנחנו ננסה להביא לאזרחות, את הקול הזה. אמן, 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 תצטרפו אלינו. ימים מאתגרים, לזכור, ויכוח בתוך משפחה, שבסוף כולם רוצים בטוב. יאללה, נשיקות, יציאה טובה.